השלישי שאני רוצה להציג פה הוא על מידע, תוכנה וידע. שומעים אותי? לא שומעים? לא. אז איך אתם יודעים לענות לו? מה? שמענו איזה מימון מרחוק. אולי הוא לא אכל רק בוגר. המשולש החופשי הוא מידע, תוכנה וידע. כשכל אחד מהם מזין את השני, את המידע אנחנו יכולים לנתח עם תוכנה, אנחנו יודעים איך לפתח את התוכנה, אנחנו אפשר לסובב את זה לכל כיוון. קצת על מידע. הכנסת מצביעה על בוועדות בכנסת מצביעים על חוקים, על הצעות חוק, או סתם החלטות מעניינות או מוזרות. קורה הרבה שפשוט נכנסים חברי כנסת ומצביעים בלי לדעת, אין להם את המידע. והעובדה שאנחנו יודעים את זה, זה בגלל שאנחנו עוקבים אחרי מה שהם עושים. אנחנו אוספים את המידע הזה. ג'אבה פתרו את הבעיה, אין מצביעים. כן, אין מצביעים. בכל מקרה, זאת כתבה מאתמול על כך שחברי כנסת הרבה פעמים נמצאים בוועדות, לא אומרים מילה ופשוט מצביעים כי אמרו להם. זה לא כל כך ברור, אבל זאת רשימה של פטורים ממכרז משנת 2009 עד לאחרונה, בסכום כולל של כמעט 100 מיליון שקל, בפטור ממכרז. לא מכרזים, לא חוזים כהמשך למכרזים. אתם יכולים לנחש של מי הפטורים הספציפיים? שז. מייקרוסופט. כן, מייקרוסופט ישראל זה כמעט 100 מיליון בפטור ממכרז. אלה נתונים שיש לנו. פטורים ממכרז. זה כבר לא מכרזים שהם זכו בהם בצדק, אלא פטורים ממכרז שרובם בטענה של ספק יחיד. אנחנו רוצים להשתמש במייקרוסופט, אז טוב, בואו נשתמש במייקרוסופט. רגע, אבל אולי זו באמת דוגמה טובה שמכרז יעלה כסף? לא בהכרח, יש לנו היום... יש לנו את אופן סוזן. יש לנו את סוזן. עבדנו על פקודת מס הכנסה באופן פתוח. החוקים היום במדינת ישראל בנויים בצורה של פורות איקאה. קח את החוק הזה, לך לסעיף ההוא, תשנה אותו, ככה החוק נראה. כשאתה רוצה לדעת מה החוק בסופו של דבר אומר, אתה צריך לשלם על זה כסף. ועל פי החוק, המידע הזה הוא לא מוגן בזכויות עצם. יש חובת פרסום של הוראות האיקאה של החוקים. עושה לך פוינטר, לא חייבים לפרסם את הוראות האיקאה. זה מה שהם עשו לחוקים. חייבים לפרסם את החוק המקורי מ-1956 או המנדט הבריטי או מלבנה, את כל התיקונים. אז זה לא הגרסה של התיקונים. כן, אין לך גרסה סופית, יש לך רק דלתות. אפשר, עבודה ידנית. כן. איך אנשים יכולים לשמוע על החוקים אם אין לנו כאילו את האפשרות לדעת מה הסוף? זאת הייתה השאלה שלנו. אוקיי? אבל רשות המסים אמרו לנו, תקשיבו, אתם מפרסמים את נוסח החוק כפי שהוא, אז אנחנו כבולים לחוזה מול חברה, שאנחנו מספקים להם את הרשות לנסח את זה ולפרסם את זה לרואי חשבון. זה היה המצב, אבל הם לא פעלו על זה, לא עשו עם זה כלום. בסופו של דבר גם לא השתמשנו לגמרי בנוסח שלהם, אלא עשינו עבודה מאוד יפה. בעיקר השותף שלי בפרויקט. זה היה זה. סיפור אחר. אני יהודה דויטש, אני מפתח כבר 12 שנה, ואני כותב בעיקר בשפות PHP, כן, ופייתון. אני משתמש לינוקס, אני אוהב את מינט. דסקטופ, דביאן וסרבר. אני אוהב חופש תוכנה, חופש מידע וחופש ידע. בסדנה לידע ציבורי אני מתנדב בפרויקט בשם ספר החוקים הפתוח. אנחנו פותחים את ספר החוקים כמו שהסברתי. ובשנה האחרונה אני הדבות של הסדנה. אני מטפל בכל הבקשות הטכנולוגיה. כן, קומה 34, לא 26. כל יום שני. הסדנה. כן, עם א', היא עמותה ללא מטרות רווח, אנחנו מפתחים המון המון מערכות, ממשקים, שבעצם לוקחים את המידע הציבורי, מידע גולמי ברובו,
וברובו קבצי אקסל או PDFים שצריך לנתח, ומשחררים אותו, מקשרים את המידע. בכל זאת אנחנו עושים linked web. כנסת פתוחה והתקציב פתוח אלה שני פרויקטים די גדולים בעמותה, והם קדמו את העמותה עצמה, ואז פתחו את העמותה כדי להתחיל לנהל את הפרויקטים ולנהל פרויקטים נוספים. אנחנו נדבר על מידע חופשי, עבודה עם מידע חופשי, פיתוח תוכנה חופשית על בסיס התנדבותי, כשיש לנו קבוצות פיתוח שהם מתנדבים רובם, דברים נוטים להתפזר. ושיתוף ידע חופשי, איך אנחנו עושים את זה נכון ככל האפשר. ניסיון שלי זה לא בהכרח נכון לכולם, אבל זה מה שאני למדתי. כנסת פתוחה לוקח את המידע מאתר הכנסת ברובו ומקשר. עכשיו שימו לב להבדלים, זה אתר הכנסת, המידע, זה קישור פשוט לפעילות של הכנסת, היא לא הפעילות של חבר כנסת הספציפי, או השר, או מה שזה לא יהיה, אלא פשוט עוד קישור למידע על הכנסת. במקרה של כנסת פתוחה, אנחנו מגרדים את כל המידע, אוספים את כל המידע ומקשרים אותם. אז בעמוד על יולי אדלשטיין, אנחנו יכולים לראות מה הפעולות האחרונות שלו, כמה הצבעות הוא הצביע. יש אפילו איזשהו סעיף קטן על, על איזה הצעות חוק שהחק הציע, הוא הצביע נגד, וזה גם קורה. מפתח התקציב, הוא התחיל כתקציב פתוח, הוא מציג את התקציבים של המדינה. זה התחיל פשוט לקחת קובץ אקסל שאז עוד פורסם, קצת אחרי שהתקציב עבר, ופרסמו אותו, פרסמו את החישובים וכל זה. ואז בדקו את הביצוע, ראו שבסוף השנה הביצוע לא קשור להתחלה. אין שום קשר. ואז הם ראו שבאמצע השנה יש את ועדת הכספים שמעבירה מסעיף אחד לסעיף אחר, וכל חוק התקציב פשוט לא רלוונטי. אז הם מפרסמים גם את התקציב המקורי, גם את העברות שמתבצעות מדי פעם דרך ועדת הכספים, וגם את הסיכום הסופי. אלה ההבדלים. קובץ אקסל לממשק. ואגב, קחו לדוגמה את הממשק הנוכחי. פה אנחנו רואים את תקציב משרד הביטחון. אם נגלול קצת, אחרי שזה יעבור, יפה. אנחנו יכולים לראות, בזמן שהעברה, בזמן שתקציב מסוים קורה, או העברה, נראה לי שזה אמור להיות, רואים גם מי היו אנשים בתפקיד. וזה מידע שאתם לא יכולים לקבל מקובץ אקסל. לא תוכלו לקבל את זה אפילו מאתר הכנסת כמו שהוא כיום, כמובן. פשוט מציגים מי הם אנשים האחראים, מי הוא יושב ראש ועדת הכספים, ראש הממשלה. ההחלטות האלה, למה הם התקבלו? זה נותן לנו, זה לא בהכרח תמיד מספר את כל הסיפור, אבל זה נותן לנו את העוגן הזה להיכנס ולהבין. כשהיה את בעלת הפוליו, משרד הבריאות החליט לפתח אפליקציה, היה פתור ממחז, לפתח בכמעט 120 אלף שקל, אפליקציה לאיתור טיפת חלב. המידע על איפה טיפות חלב נמצאות היה קיים. כל מה שהיה צריך זה פשוט לפתוח את המידע הזה ב-API ולתת לאנשים לעשות את זה. היה הרבה יותר מהיר, אבל הם החליטו ללכת על 120 אלף שקל לחברה, למה לא? באו חבר'ה מה? אנחנו לא יודעים, אבל... מה, זה כן. באו חבר'ה מהסדנה ליד הציבורי, מתנדבים שהם גם גזרה, שהם תורמים הרבה, ופיתחו משהו בשם טיפלי שפשוט פותח את האתר, נכנסים, לא משנה באיזה דפדפן, זה מבקש גישה למיקום ומציג את המיקומים, כולל טלפון, כולל שעות פתיחה. ממש קל לעבוד עם זה. הנה. גם נכון. זה נושא באמת
הוא מעלה, אבל... אנחנו יכולים לראות, מספר טלפון ושעות פעילות. כן. ה-SLA שלהם הוא דור. ספר החוקים הפתוח. אם אתה מזכיר תמיכה, ניסית להשתמש באתר של משרד הפנים, נגיד, כדי לבקש עדכון תעודת זהות בפיירפוקס? לא מה שהביצוע הוא. אוקיי, אז אם הביצוע הוא לא טוב, אז עזוב. יש להם מחויבות שהם לא עומדים בה. מסכים. ספר החוקים הפתוח. מה? לקחנו את תעודת מס הכנסה, הנוסח החדש, כי הנוסח המקורי היה ב... אנגלית, כמובן, עד שתרגמו אותו, הנוסח הרשמי, אם היו מקמפלים אותו לתוצאה סופית, היה לנו משהו באנגלית, ואז באמצע פקיד שומה, כי המונח האנגלי היה שונה, בעברית, ואז המשך הטקסט באנגלית. פשוט ככה, ככה החוק היה נראה. עד שתרגמו אותו ועשו לו תיקונים, נראה לי... הלוואי. יש פרויקט, אגב, העלית את זה כבר, יש פרויקט בשם מקום אנטוסו, שבונה על XML'ים, ואז בנו סביב זה ממשק. ה-XML הוא פשוט איזשהו מסמך הגדרות של חלקים של חוק. אתה יכול לבנות ממשק לבד, עם implementation משלך, שאז אנשים יכולים להציע תיקונים. הם יכולים לראות את הדיף, ואז ברגע שזה מתקבל, שהקטע נכנס, ויש לך כבר את הנוסח הסופי אוטומטי. פרויקט מעניין, אנחנו בדקנו אותו, אני... קצת קשה לנו לעקוב, אם אפשר לקחת הרצאות, השאלות בסוף, ולא תוך כדי אוקיי. הרצאה, זה יעבור מאוד. תודה. anyway, לוקח מידע מהלמ"ס, וכיום גם מאיחוד הצלה, מציג אותו על המפה, משתף אותו, לוקח מידע באמצעות תוכנה, מנפק ידע. זה אגב פה קרוב, יש פה נקודה של... שלושה תאונות שקרו במהלך השנים האחרונות. שניים מהם קטלניות, אחת פחות קטלנית, אבל אני בטוח שמישהו נפגע קשה. לא שלושה תאונות, אלא שלושה תאונים. צודק, שלוש תאונות. ואפשר גם לדון על העניין. ואז כשאנחנו רואים בסביבה שלנו שיש לנו עלייה במספר התאונות, צומת מסוימת שעברה שינויים לאחרונה, אנחנו יכולים להתחיל לדבר על זה ולהגיד, חבר'ה, עשיתם פה שינוי וזה דפק לנו את החיים. אז זה המידע, התוכנה והידע שאנחנו לוקחים, עובדים עליו ומפיקים. אפשר גם לדבר על wisdom, אבל כבר מישהו אחר. אתם יכולים להיכנס לעוד פרויקטים. הכלים שאנחנו משתמשים בהם בסדנה, בעיקר פייתון. ניסיתי לבוא עם PHP, אמרו לי, זו. ג'אבסקריפט זה, יש כמה פרויקטים בג'אבסקריפט, אבל הרוב בפייתון. כל הפרונט את הויזואליזציה. כמה פרויקטים מבוססים על ג'אנגו, לא רק. כולם לינוקסים, רובם דביאן, יש עוד כמה סנטוסים שבקרוב יעברו. פוסטגרס, אין נפות שם. מגבלה יחידה שיש, קוד פתוח. זה חשוב. כל המידע שאנחנו מתבססים עליו, אנחנו מצפים שהממשלה תשחרר את המידע שלה באופן חופשי. אנחנו מתבססים על שמונה עקרונות שנוסחו ב-Open Government בארצות הברית נראה לי, בארגון. הנתונים חייבים להיות שלמים, אנחנו צריכים כל הנתונים כמות שהם, ועדיף שהם יהיו אלקטרונים, צריכים להיות אלקטרונים, אם הם רוצים להיות פתוחים, והם לא יכולים להיות נשלטים על ידי חוקים מעבר לעובדה שהם משוחררים לציבור. הם חייבים להיות ראשונים. המידע צריך להיות מקורי, אם זה נגיד טיימסטמפ, לבוא ולנתח את זה לפי טיימזון, רק מסבך לנו, פשוט תן לנו את הטיימזון המקורי. אל תגיד לנו מה הטיימזון שאני משתמש בו, אלא תן לי את המקורי שבו אספת את זה. אם זה
ניקח דוגמה פשוטה של סטטיסטיקות של גולשים. אם ניקח סטטיסטיקות של גולשים ונסכם אותם ואז נשחרר, הם כבר לא ראשונים, הם כבר משהו שאיבדנו, משהו שכבר... אנחנו, אין לנו מה לעשות איתו, מעבר פשוט להציג. אנחנו מדברים על לקחת את זה, לאבד את המידע בעצמנו, כפי לצורך שלנו הספציפי, ואז להציג אותו. אתם חייבים להיות זמינים כמה שיותר קרוב לזמן שזה קרה. נגיד, פרוטוקולים של ועדות בכנסת. צריכים להיות משוחררים כמה שיותר מהר אחרי שהישיבה התבצעה. ברגע שנגיד, תעבור שנה, אפילו חודש, פספסנו כבר את הזמן להגיב על מה שקרה. הם חייבים להיות נגישים למגוון הרחב ביותר של משתמשים, למגוון הרחב ביותר של מטרות. וזה חוזר גם בעצם לנקודה השנייה. החמישית, הם חייבים להיות בנויים בצורה סבירה. אם ייתנו לנו קובץ PDF, גם עם OCR הכי טוב, אנחנו עדיין נפקשש הרבה. אם ייתנו לנו קבצי טקסט, structured text, או לא יודע, פורמט שאנחנו יכולים לעבוד איתו, זה יהיה מעולה. ייתנו לנו אקסלים, תהיה לנו קצת בעיה. ייתנו לנו CSVs, יהיה לנו הרבה יותר קל. גישה חייבת להיות זמינה לכל אחד, ללא צורך ברישום. אם מישהו מכיר את התקנות על שחרור המחירים בחנויות, ברשתות, אז מה שהם עשו שם זה נחמד מאוד. התקנות קובעות שהם צריכים לשחרר את זה בפורמט אחד, של, ומה הפורמט. אבל אז שכחו להגיד, חבר'ה, אל תשימו יוזר וסיסמה, כי קרולרים לא אוהבים יוזרים וסיסמה. אתה יכול, אבל זה לא נחמד. ואז הם באו ושמו יוזר וסיסמה. זה גם לא החסימה היחידה. כן, חלק הם אג'קסים, חלק הם ככה. הגישה היא לא אחידה, אין דרך כלילה, או אפילו פחות מכלילה להגיע לשם. הפורמט של הנתונים, כמו שאמרתי, CSV, JSON, זה חייב להיות פורמט שמישהו לא יכול לבוא ולהגיד, היי, זה שלי, אסור לך לאבד נתונים בתוכנה שלך. זה MPG, לא משנה, כל פורמט שבו אני צריך לשלם למישהו, אקסלים יודעים. והנתונים חייבים להיות חופשיים לשימוש. הם לא יכולים לבוא ולהגיד לי, עזוב, תסתכל, תצפה, אבל אל תיגע. זה מה שהלמ"ס מנסים לעשות איתנו, אבל אנחנו עובדים איתם על הנתונים של התאונות. אומרים, אלה הנתונים, אתה יכול לצפות בהם, אבל אל תשחרר אותם הלאה, אל תשתף אותם. וזה לא יכול להיות תוכן פתוח, מידע חופשי. אז נניח שזה המידע שיש לנו. זה לא בדיוק משוחרר תחת חופש המידע, הם מוכרים את הנתונים. נניח שיש לנו את הנתונים, זה עוד כך ברור, זה קובץ HTML, חלק מקובץ HTML, של הצבעות על הצעות חוק. ח"כים הצביעו, ואני רוצה עכשיו לגשת לאתר הכנסת ולנתח באופן ממוכן מי הצביע בעד, מי הצביע נגד, מי היה נמנע. אז הנתון היחיד שיש לי פה זה הגיף שנמצא ליד השם של, של החבר הכנסת הספציפי, בתוך טבלה שאני גם כן יכול לזהות בדרך כלל לפי גיף שנמצא ליד. זה פשוט, לא יודע, אני בעין לא הייתי מצליח לנתח את זה כמו שצריך. אוקיי, אז כמובן שאפשר לכתוב כמה שורות קוד ולגלגל, אבל זה לא נגמר בעמוד הזה. יש לנו אתר שלם עם המון נתונים, וכל חלק באתר בנוי בצורה אחרת לחלוטין. מבנה של HTML שונה לחלוטין, המושגים, קלאסים, IDs, אין מבנה אחיד, אנחנו צריכים איזשהו משהו בנוי. אני... וזה גם יכול להשתנות. הכל, הכל יכול. אז אני אנסה לזרז. הראו לי שאני צריך לסיים. אתם יכולים להשתמש בכמה פורמטים במקור, אבל חשוב מאוד להוציא פורמט אחד. היעד יכול להיות ייחודי, אנחנו יכולים לייצא קובץ רדע, במבנה TSV משום מה, אבל למה? הרוב משתמשים ב-CSV ואין לנו שום סיבה לעשות את זה. חשוב מאוד לא להעמיס על השרתים שאנחנו מגרדים, כי הם מתחילים לחסום אותנו, הם רואים בנו
איום על המידע, על השרתים שלהם. כמובן שכמגרדים, חשוב מאוד לשמור על מיקום אחרון כדי לא לחזור על הרבה פעולות, ושוב פעם אנחנו חוזרים על כך שאנחנו נעמיס על השרתים. כלי שאני מאוד אוהב להשתמש בו הוא סקראפי, לא משנה. יש לו המון המון יכולות, מאוד קל לעבוד איתו. יש לו שלוש נקודות שחשוב להכיר, זה הספיידר, אייטם ופייפליין. יש לנו את הספיידר שפונה ל-URL מסוים, מקבל חזרה ומתחיל לפענח אותו. יש לנו את האייטם שאותו אנחנו יוצרים, ואז יש לנו את הפייפליין שיכול לטפל במידע הזה. יכול להכניס אותו לדאטאבייס, יכול להכניס אותו ל-Q, לא משנה. השארתי את זה רגע בצד כי אין לי נקודות טכניות בנושא הזה. הגשת הנתונים, חשוב לספק APIs, לא משנה איך אתם בונים את המערכת, אחת השיטות הכי טובות לדעתי היא לבנות API ואז להשתמש בו לבד. לא משנה אם זה בתוך התוכנה, בתוך המערכת מאחורה, ואז להגיש HTML'ים, זה בסדר גמור, אבל עדיין שהגשת הנתונים תהיה בסינגל פוינט. לא כדאי כל כך להשתמש במערכת נדירה. אם יש לכם מפתח אחד בארץ שיודע לפתח בתוכנה הזאת, אל תשתמשו בה. ברצינות, יש לנו פרויקט שיכול להיות שיורד, בגלל שיש לנו רק מפתח אחד שאין לו כרגע זמן להתפנות לטפל בזה. תביא את הדאטה, אנחנו שוקלים האם, איך להמשיך ואם להמשיך. היא בנויה על מערכת שפותחה באנגליה. אין לנו כל כך חבר'ה מריילס שיודעים לעבוד עם זה. לא ריילס, המערכת הספציפית שבנויה על זה, אם אני לא. בכל מקרה ברובי. תיצרו מבנה ברור. מבנה של הנתונים, כמו שאמרתי, כדאי שהוא יהיה אחיד בייצוא. אם תספקו גם סכמה בצד הנתונים עצמם, זה יכול לעזור מאוד למפתחים. פשוט ירחיב את השימוש של המוצר שלכם. ממשקי תוכנה, יש את פלאסק, איב, אם אתם רוצים משהו כליל, יש עוד כמה כלילים. בג'אנגו, אם אתם עדיין מעדיפים, אז יש את ג'אנגו רסט פריימורק. מה? אריק עבדתי. יש את סוואגר או אופן API כמו שהוא היום, הוא נותן פורמט ג'ייסון, או ג'ייסון סכמה בגדול, שמתעד API. משקי חפירות, אתם רוצים קצת לחפור בנתונים, יש לכם הרמה של נתונים ואתם רוצים לחפור בזה, יש את רידה שהוא נחמד. הצגת הנתונים. תזכרו, המשתמש הוא לא מטייל עכשיו ומגלה ארצות. תנו לו את מה שאתם חושבים שחשוב שהוא ידע. אל תיתנו לו לחפור יותר מדי באתר לפני שהוא מגיע למידע ששימושי. המון צעצועים לא יעזרו, נגישות חשוב מאוד, ומתוך הזן של פייתון, עדיף שתהיה דרך אחת לעשות משהו. אפשר קצת יותר, אבל עדיף דרך אחת ברורה. פיתוח בצוות, חשוב מוביל, זה מאוד חשוב, אחרת הכל מתפזר. סביבה, כדאי מאוד להגדיר סביבה שקל להרים. כניסה מהירה לקוד הרלוונטי, אם אתם נותנים למפתחים החדשים להיכנס ומסתבכים בכל מיני דברים, רגע, איך הוא קונה, איך הקונטרולר, איך הדאטאבייס, הם מאבדים אתכם, ואחרי אפילו שעה לפעמים הם מתייאשים. וזה הגיוני. משימות צריכות להיות ברורות, אנשי קשר, לאחריות מסוימת, בצמוד לקוד, תיעוד, בדיקות ותסריטי דיקות, ברור שזה חשוב לכל קטע קוד שאתם כותבים, אבל כשאתם מתבססים על צוות מתנדבים, הנושא הזה הוא חשוב מאוד, כי הוא מאפשר למתכנתים לשרוד יותר בצוות, לשרוד יותר בתהליך הפיתוח. אמצעי קשר קבוצתי חשוב מאוד, עוזר לבנות כל השאר. עכשיו, משהו שהוא לא כל כך טכני, אבל תצרו שייכות בקבוצה. תצרו שהם ירגישו שיש להם ערך. וזמני תם, אבל נעלה את המצגת ותוכלו לדפדף עוד שתי...
שאלות אחר כך.